הואיל ואנחנו נמצאים ערב חג שבועות, אז אנחנו נעשה קנייני תורה. כך גם היה מנהגו בקודש של אבא עליו השלום, שבימים שלפני החג, בכלל למעשה בשבת הזאת שהייתה, של שבת קלה, אז עושים כל השבת, עוסקים בקנייני תורה, וגם בימים הקרובים, ולכן כמה שנוכל. טוב, ברוך השם, זכינו ללמוד כבר 10 קניינים. אתמול למדנו את הקניין ה-13, דילגנו על 11 ו-12, למדנו אתמול את הקניין שנקרא ביישוב, ונתבהר בעזרת השם יתברך כמה משמעויות למילה יישוב. א', יישוב עניינו יישוב הדעת. ומה זה דעת? מה זה יישוב הדעת? איך קונים יישוב הדעת? ונתבהר באריכות אתמול בשיעור, למה למעשה אנשים סובלים? כי הקדוש ברוך הוא נתן בנפש האדם, לכל אדם, ג' לבושים. לבושי הנפש הם מחשבה, דיבור, מעשה. מחשבה, דיבור, מעשה, זה הכלים שדרכם מתגלית נפש האדם. היא ממש מתמצתת אתמול. לפקור מן אגב, מי שעוקב איתנו ולא היה, יכול להחזיק במעט המכילת המרובה. התגלות נפש האדם היא על ידי ג' כלים שהם מחשבה, דיבור, מעשה. כאשר אדם זוכה לחבר את הכלים האלו, איפה שהוא ישים יד, יוכל לטפס ולסגשג ולהצליח. משמעות של הדברים, דרך משל. אם עכשיו אדם חושב מחשבה בלב שלו, מישהו יכול לדעת מחשבה? אף אחד. רק השם יתברך. יודע, המחשבות זה רק השם. מתי כן נדע את המחשבה? כאשר אדם יבוא ויגלה אותה. משל, למה הדבר דומה? סיפרנו שהיה איזה עשיר אחד, מיליארדר, חובק עולם. הוא טס במטוס שלו מעל כמה מדינות. פתאום ראה אזורים פורחים, הכל שוקק חיים, מלמעלה מהאוויר, פתאום רואה איזה אזור, אולי איזה מיליון דונם שומם, קוצים בדרדרים, סלעים, פסולת, ממש זה כמה מזבלש בבניין, במדינה הזאת. עושה בירורים, כמה דקות, בירר כל השטח הקרקע, שמי זה? זה איש פשוט. עשה 100 מיליון דולר, קנה את כל השטח. עכשיו זה שלו. עכשיו שימו לב, שהוא היה במטוס באוויר מלמעלה, הסתכל על כל הגודל, אמר בלב שלו מחשבה. עברה בתוך המחשבה. אם זה היה שלי, הייתי בונה כאן עוד מדינה. הייתי בונה כאן חבל ארץ. הייתי בונה כאן עולם. מחשבה, זה אפילו לא דיבור. מחשבה, ערעור. ירד למטה, פגש את הבעלים, קנה את השטח. עברו זכויות כדת, משפטית, הכל עבר על שמו בטאבו. שלב 2, שם ארכיטקט, מהנדס ערים. יש לי שטח, זה השטח, מה אתה שם עליו? אני שם עליו יישוב כזה, בעוד יישוב כזה, בעיר כזאת, בכבישים כאלו, במרכזי עסקים כאלו, במוסדות חינוכיים כאלו, במקומות כאלו, וככה וככה. טוב, רצים סקיצות. חצי שנה, שנה, שנתיים של פגישות, בלי הפסקה. ממשיכים להישפך ברזים, ברזים של כסף. מאות מיליונים נשפכים. פתאום יוצאים מכרז, איזה 300 קבלנים נכנסים במכרז. זה לקח כבישים, זה לקח תשתיות, זה לקח רחוב ההוא, זה לקח יחידות כאלו, זה רבי קומות, זה צמודי קרקע, זה פרטיים, זה דו... תכלס, כולם עובדים. 10-15 שנה חלפו, ראית חבל ארץ, 4-5 ערים, זה 15-16 יישובים, מרכזים קהילתיים, ראית עולם חדש. פתאום אזור הכי שומם הפך להיות שוקק חיים. פתאום אנשים באים להגר מכל המקומות בעולם. עכשיו, תשימו לב ובואו נפרק ביחד. מה היה כאן? השיר הזה, הוא טס במטוס. הוא מסתכל מהאוויר, שטח כזה ענק,
מה, זה לא חבל? שטח כזה ענק מופקר, כולו מזבלה. עברה לו מחשבה, אם זה היה שלי, הייתי בונה מדינה שלמה. יופי, מצוין. כל עוד שהמחשבה בלב, מישהו יכול לדעת מזה? כלום. מתי כן המחשבה מקבלת תוקף? כאשר הוא ישב עם הארכיטקט, הראה לו מפות של השטח, הראה לו נתוני קרקע, הראה לו את כל המרכיבים של המערכת, ועושים, מתחילים לעשות תיאום ציפיות. עד שמגיעים לשלב של כינוס יועצים, ומשם המכרז, ומשם עולים על הקרקע. ואחרי כמה שנים, גם את השלב הזה הם הגיעו. גם לפה הם הגיעו. ועברו והמשיכו והתקדמו. וכאן תשימו לב. מתגלה למפרע, כוח עליון, כוח אדיר, כוח עצום, איפה? שיתחיל במחשבה של האיש. המחשבה התגלתה על ידי כוח הדיבור, והדיבור הוריד את הדברים לפס מעשי. ככה הקדוש ברוך הוא עשה בנפש האדם. והיינו, לכל אדם יש שלושה כלים להתגלות נפשו, וחייב את שלושתם, וחייב לחבר כל הזמן את שלושתם. כאשר אנחנו נעבוד עם מערכת מחוברת, אנחנו נעשה מערך של שעות ארוכות בדקות אחדות. פה שורש ההצלחה או הכישלון, שורש הזיכרון או השכיחה, ועוד הרבה הרבה הקצנות, ותשימו לב. וזה למעשה הקניין תורה ביישוב. אדם תכנן לקום ב-4 בבוקר. הוא תכנן בראש שלו, שמע, בעזרת השם הוא יקום ב-4, ב-4 ו-10 הוא יהיה במקווה, 4:30 הוא יגמור אחרי תבילה, הוא יגיע לבית כנסת, הוא יעשה תיקון חצות, הוא יתפלל בנץ, הוא יעשה שיעור כזה, וילמד כזה, ב-7 הוא ילך הביתה, יעזור לשתות עם הילדים, ב-8 ישים אותם בבית ספר, מוסדות חינוך, 8:30 יהיה בעבודה שלו, ב-4 הוא יגמור, ילך לפה, יש לו כבר תוכנית עד 22:00 מסודרת. פותח את העיניים, וואי, איזה יופי, 6:45. רגע, רגע, מתי הוא תכנן לקום? 4. 6:45, עד שהוא מתנדן מצד ימין לשמאל, רגע, 6:45, 6:50, המקווה צריך להיות ב-4:10. טוב, עכשיו המקווה ב-7:00. אז מקווה ב-7, אז אתם רואים שעזרה לאישה, רגע, אז מה נעשה? עכשיו תשימו לב מפה מה קורה. שהוא במקווה, על מה הוא חושב? על הבית כנסת, איפה המניין הלך? מה אני אגיד לפלוני ואלמוני, פלמוני? שמע, לא נעים. איפה אני אתפעל? מה? טוב, ארבונות נתפעל בשתיב לך. נו, גלות מחפרת. טוב, אז הוא במקווה, הוא לא במקווה, למה? הגוף שלו במקווה, אבל דברי הבעל שם טוב, בעינם עומדים. במקום שאדם חושב, שם משהו נמצא. איפה האדם נמצא? במקום שאדם חושב שם הוא נמצא. אז איפה המוח שלו עכשיו? הוא במקווה והמוח שלו הוא בבית כנסת. ושהוא מגיע לבית כנסת, איפה המוח שלו? לא נעים מאשתי, מה היא עושה לבד? ויחשב תצעק ותגיד ככה, אז מה אני אגיד לה? אז מה ככה? אז עכשיו הוא כבר מנהל את הוויכוח לפעמים שהוא פרץ. טוב, אז גם צריך לאחר לעבודה. אז איך אני מתמודד עם הבוס? אז מה נגיד אבל על הבית? אז מה ככה? כלומר, כל צעד שהוא עושה, הוא מנותק מהמערכת. מפה מתחיל כישלון. מצד שני, שאדם יחבר את המחשבה, הדיבור והמעשה, שלושתם באותה נקודה, זה הצלחה מרבית. וזה המפתח של כל ההצלחות. חלילה שנוצר הניתוק, הניתוק יש לו הרבה משמעות. יש לו גם משמעות של סכנה גם. וגם בדקות המועטות שלפנינו, מקווה שנוכל גם להמחיש את זה. מאידך שאדם זוכה לחבר אותם, הוא יצור כוח עצום. בספרי קבלה מבואר,
שכמו שאדם חי מורכב מגוף ונשמה, גוף זה לא סוד, כולם יודעים מה זה גוף, ונשמה זה נשמה. וכל עוד הנשמה בגוף נקרא חי, חס ושלום אחרי הרחות יהיה מה קורה, הנשמה נפרדת מהגוף, הרי זה נוחה עדן, נוחת הכבוד, מת. אותו דבר, כל מילה שיוצאת מהפה שלנו, בורא גופים רוחניים. הכוונה שלנו, בשעת הדיבור, זה הנשמה שבגוף. אז אם עכשיו אנחנו נדים מול סידור ומתפללים, אז הוצאת תיבות התפילה מהפה, בורים גופים רוחניים. הכוונה שלנו, הרי זה נשמה שבגופים. לכן תפילה בלא כוונה, כגוף בלא נשמה. מה קורה לאותו אדם, שהמחשבה, הדיבור והמעשה שלו מחוברים, שהוא ילמד משהו, הוא יהיה כולו נתון בתוך אותו עניין. הוא יהיה ברמה חברים שקוע בתוך אותה נקודה. לכן זה גם יחקוק צורה בתוכו, ויקבר בו שנים ארוכות. איפה שורש הכישלון בעולם? שאדם חושב משהו, אומר משהו ועושה משהו, ואין קשר בין אחד לשני. וזה הבעיה היום בדור שלנו, שבערך 96-97% מהעולם. בערך. זה המציאות. זה אחד מהמכות הכי אכזריות שעשה הטכנולוגיה לעולם. ניתק לאנשים את המחשבה, הדיבור והמעשה. פעם, הייתי בשליחות של אבא, החלפתי אותו בזה שיעור בצפון הרחוק. מילאתי מקום. הגעתי לאזור טבריה. כבר סיימתי. אמרתי, כבר הגעתי עד לכאן, אני לא הולך לרבי עקיבא. שער 50 של הבינה. אמרתי, טוב, 2 בלילה, אני אכנס לרבי עקיבא. נשים שיקה על הציון. אולי הרמב״ם אם נזכה. זה מאסטר נמצא אצל הרמב״ם. ומשם נחזור לנס נתיבות. כבר הגעתי, אני כבר כאן. טוב. נכנסתי לרבי עקיבא, באמת היה נפלא, יצאתי משם, היה עוד חושך, לפני ששיפצו את המקום. עכשיו הוא משופץ, אז זה היה ישן קצת. היה חושך, אז אתם מכירים, עולים איפה שהרמחל מלמטה, יש כמו עלייה כזאת. אני עולה את העלייה, בדיוק ירד מולי איזה ראש ישיבה חשוב מירושלים. הוא זיהה אותי, האמת, אני לא זיהיתי, הוא זיהה אותי מהר, כשהוא הזדה, אז מיד ירד לי הסימון. התחבקנו, התנשקנו. אני לא זוכר איך הוא הגיע איתי, 2 משהו, כמעט 3. איך הוא הגיע איתי לטכנולוגיה. אני הפניתי אליו בחור אחד להתקבל. אז הוא בא אליי בירד שמיים, התביישתי מאוד. אמרתי, אם אתם תגידו, אני אקבל. אבל זה שובר את המוסכמות של הישיבה. אמרתי לו, מה הכוונה? אמרתי, הבחור, הוא יש להם טלפון חכם להורים שלו. אמרתי לו, אוקיי. אמרתי, אז לי ולך אין טלפון חכם, אז בסדר, מה? אמרתי לו, אני אסביר לך. אמרתי, אני ראש ישיבה 50 שנה. תראו, דיבור של ראש ישיבה. אני זוכר את השיעורים שמסרתי למחזורים לפני 50, ו-40, ו-30, ו-20, 10, והיום. אמרתי, תראה, פעם הייתי מדבר עם בחורים, 40-50 דקות, היה ריכוז גבוה מאוד, אחרי 50 דקות הייתה צניחה קלה, הייתי בקליק קטן, בזה חידוד קטן בסוגיה, מחזיר אותם לעניינים, ולכתחילה השיעור יכל להתנהל גם 3 שעות, והיו כולם מרותקים על הכיסאות, בשיעורים בעומק עצום. אמרתי, לפני 20 שנה, זה ירד ל-20 דקות, 20-25 דקות, טוב, מתמודדים, עשינו שיעור עם 2-2.25, ובחורים בני עלייה בלי הנערה. אמרו לי, אבל תדע לך, הרב, מי שהתחיל הטכנולוגיה להתפשט, אמרו לי, אי אפשר להתווכח על זה. אמרו לי, בדקנו את זה ברמה של 1,000 פעמים. באלפי מדגמים שבדקנו, אמרו לי, תראה, יש לו איזה 600 בחורים, 500 בחורים בישיבה. בדקנו את זה בכל סוגי הבדיקות, בכל סוגי המדגמים. כל בחור שחשוף למסך, אפילו כשר ומוגן ו...
המוח שלו מתחלף בקצב של המסך. אומר לי, אתה מבין מה המשמעות? אומר לי, אתה מבין שאם פעם היה מתחלף המוח, קצת היה נחלש אחרי 20-25 דקות ריכוז, היום, אם אנחנו מצליחים 3 דקות לדבר ברצף, מול ראש מרוכז, זה הישג. אומר לי, מה זה? עכשיו זה נתונים של איש חינוך, שהוא חי את המושג הזה של ריכוז. זה המלאכה שלו בעולם. תכף זה 60 שנה שהוא ראש ישיבה. יאריך ימים, אבל... בלי נער כוחו במותניו, הוא שם את נשמתו בשיעורים. אתה רואה, הוא מדבר איתך, הוא... שתיים בלילה כאילו בחדר שיעורים, כאילו... הוא חי בהשגה נפלאה מאוד. מה אני רוצה לומר? מה השתבש בעולם? יצר ניתוק בין המחשבה לדיבור ולמעשה. הם שלושת לבושי הנפש. אבל שיהודי יכול להיות במקום, וכולו באותו מקום. למשל, בא פעם מישהו לחזון איש, והתעונן בפניו שיש לו בעיה קשה בשלום בית. אמר לו החזון איש, אז תתחיל להיות בבית. אבל כל היום בבית. הוא יגוף הקשיה. אתה כל היום בבית, זה עצמו בעיה, אבל חוץ מזה, שאתה לא בבית. נשתך מדבר איתך, פתאום אתה בטלפון, פתאום אתה פה, אתה שם. אדם יכול לתת חצי שעה, אבל חצי שעה זמן איכות. מה זה זמן איכות? זמן איכות משמעות שלו, שאדם ברמה חברים באותו מקום. הטלפון מצלצל, בכלל לא מעניין אותי, אבל הטלפון מצלצל, בסדר, את יותר חשובה. הכל סובל דיחוי לעוד מעט. אני יושב את החצי שעה, אבל אתה רק איתה. בחצי שעה הזאת, יושבת גם 5 דקות עם הבן שלך, אבל אתה רק איתו. ואחר כך גם עם הבת שלך, אבל אתה רק איתה. והקשבת לאיזה יהודי באיזה עניין, עזרת לו, אפילו דקה, שתיים, אבל אתה רק איתו. המחשבה, דיבור, מעשה באותו מקום, זה כוח עצום. כי המחשבה שלנו יונקת כוחה מאיפה? מהנשמה. מה זה הנשמה? זה חלק אלוקא ממעל. זה אור אינסוף ברוך הוא. ככה מודיע. זה אור אינסוף ברוך הוא. זה המשכה משמו יתברך. אלוקא היא נשמה שנתת בי טהורה. מה זה נהפך מתוכן נהפך. אז וכן מה מלמד אותו הקניין ביישוב? להיות מיושב בדעת. הוא מיושב במקום אחד. אבא שלי, על אבא שלום, עטר את ראשון הרבי יורם מיכאל זכור לטוב. זכותו הגן עלינו. אלו זה הנהגה מאוד מעניינת. הוא היה מחדיר בנו את זה מילדות. היום אמרנו, תפס את הספר? אל תוריד אותו מהיד עד שתגיע לצד השני. היה להם איזה מנהג, גם סבא. הרב חנניה, אבא של אבא. הוא היה פותח ספר, התחיל לנהל, כיוורת נגיד גמרא. אתה רואה בקריכה שלו מימין, איך שהוא פותח את הגמרא, התחלתי יום ח' בשבט תפשין מבב. תגיע לקריכה צד שני, סיימתי יום תאריך, שנה. הם היו אומרים, התחלת הספר, אל תוריד אותו מעד, עד שאתה מגיע לצד השני של הקריכה. פתחת לקריכה בימין, סגור בשמאל. אל תספור כמה נשאר לו. התחלת, תסגור צד שני. והם ככה עבדו. אבל זה שיטה. וזה נקרא ביישוב. שאדם מתיישב בדעתו. ממילא בזמן שהוא נתון בבית מדרש, כולו בבית מדרש. סיפרתי לכם, ידיד נפש שלנו, שהוא שולב במקומות מאוד רגישים במערכת הביטחון. תקופה ארוכה, כשהייתי מגיע צפון, היה מסיע אותי. אז יום אחד, הסיע אותי לאיזה מקום שם, וביקשתי ממנו רגע פלאפון, נגמר לי הסוללה, ואולי אני מתן. אז הוא מדין לי פלאפון. אמרתי לו, מה? אתה פרופסור, וחצי מהמערכות כאלו וכאלו על הראש שלך, ואין לך פלאפון. אמרתי לו, מה אני צריך? תראו, איזה יופי, בדור שלנו לשמוע אדם, נאור כל כך כמוך, מה אני צריך פלאפון? נו, באמת, למה אתה צריך? נכון, לא צריך. מה נפשך, מי שצריך אותי, אם אני במשרד, אז במשרד, ואם אני יצאתי מהלשכה, אני בבית, אז אני בבית. ואם אני בבית מדרש, אז למה צריך להפריע לי?
אז יופי. הוא גר בקרבת מקום של אחד הישיבות החשובות. והוא מגיע הביתה, מתי שהוא מגיע בחמש, חמש וחצי, תרגן, אבל בין שש לעשר, מחפש אותו, תפס על הרים, לא תמצא אותו. יש לו חברותה, בית מדרש. ותסתכל על ילדים שלו בעיניו, אז ילדים מיוחדים. אבל אתה רואה אדם שהוא מיושב. אבל זה המפתח, זה נקרא ביישוב. טוב, זה רוב מה שדיברנו אתמול. רציתי לעשות עוד משהו היום, אבל כבר מאוחר לנו. אבל בכל אופן למדנו שמה זה ביישוב? שמתיישב ליבו בתלמודו. שהוא גם מחובר, מחשבה, דיבור, מעשה. ומי שעושה ככה, זמן מועד שלו שווה הרבה מאוד. שווה הרבה מאוד. כי התפוקה שלו היא מרבית ואינסופית, ואז גם כל מה שהוא עושה נסגר. הכל נחקק. נחרת עמוק. פעם הייתי בפגישה בארבע עיניים, וזה עניין מאוד עדין, עם הרב עובדיה, בבית שלו. ותייצתי משהו מאוד עדין עם אבא, אבא אמר לי צריך נחרה של הרב עובדיה, אז תשב איתו. תיאמנו, והוא מאוד מאוד שמח בנו. אז ניסיתי להזדמנות, לקחתי את האישה והילדים שיחו לברכה, וקיבל אותם, אחר כך יצאו וישבתי לבד איתו. האמת היה מעמד מאוד מיוחד. ביליה היה נהג שלי, איפה ביליה? ביליה. זה היה ב-11 שנים שהיה. אתה זוכר? הייתי. שנים שהיית נהג שלי. אז היינו שם, אחר כך ישבנו לבד, צקתי בפניו כמה פרטים שמאוד מאוד עדין, והתרגשתי לראות איך הוא נכנס, היה נקודה מאוד מורכבת, כרוך בהרבה דיני נפשות שהיה שם. ממש ממש עדין. ראית איך הוא נכנס בעובי הקורה, בדקות שישבנו, אני אומר לכם, כל שנייה הייתה נצח מסיבה אחת. רגשת בן אדם, שברמה חברים ושסה גידים, נמצא רק איתך. אין בעולם אף אחד, חוץ מאשר השם בשמיים ואתה בארץ. זהו. היה בחוץ שרים, היו חברי כנסת, היו מנכלים ענקים, אף אחד לא נכנס. היחיד שנכנס, נכנסתי אני, ביקשתי שיכניס את אשתי והילדים, גם אשתי נכנסה, גם הילדים, נתן תשומת לב כל אחד כמו נכד שלו. אני אומר לכם, זה היה ממש מרגש לראות את זה. אדם כזה גדול, מבוגר כל כך, עם כל כך הרבה עול על הכתפיים, בדקות שישבנו, לא היה לו כלום בעולם חוץ מאשר אנחנו. זה היה מוסר אמיתי. מאח לך הוא רצה להחליף מילה עם אבא, לתאם איתו איזשהו עניין, וצלע בהם המדינה. טוב, חיכה דקה שתיים, אמרתי לו, הרב ימשיך, כמה דקות אני אשיג את אבא, אז הוא עלה חזרה, נכנס לבית, ושתי דקות אחרי אבא, אז אמרתי, אבא, הנה הרב רוצה להחליף לכם מילה, רק הרב יצא רגע, פתאום אני זמין. מאח לך אני בא אל הרב, הוא כבר נכנס למשהו אחר, צריך לקרוא את הרב השעה. חיכיתי בערך 20 דקות שהתפנה מהנושא הבא שהיה עוסק בו. בינתיים החכמתי עוד כמה דברים שם עם החברותה. התרשמתי והתרגשתי אז פי שתיים אמא. הרי לפני דקה הוא היה שוקע בנקודה כל כך עמוקה איתי. אבל הוא נכנס דקה אחרי למהלך, זהו נגמר. אז יצא כמה דקות דיברתי עם החברותה שלו. אמרתי, ראית איך הרב עבר כזה קיצוני? אמרתי, אתה רואה את זה עכשיו, אני רואה את זה 20 פעם ביום. אמרתי, למה אתה מתכוון? אמרתי, אתה מבין שראש ממשלה יכול לשבת עם הרב עכשיו בפגישה דיסקרטית, שכל המדינה יושבת על הפגישה הזאת, ודקה אחר הרב נכנס לסוגיה, כלום, כל הבית עוד עדיין ברושם שפגישה של ראש ממשלה, והנשיא דקה אחרי הרב נכנס, הוא שכח הכל, צלל במים אדירים, נגמר. במקביל אליי ישב שם רב ראשי של אחד המדינות, שבא לדון על מקרה של אגונה מאוד מאוד חמור שהגיע אליו, היה חייב רק את הרב עובדיה שייתן. אני גם זוכר את הדיון, איך הם ישבו ואיך הוא ואיך. ראית, הוא נכנס לעובי הקורה, אין לו כלום. מעבר של שנייה. אבל פה הבנתי פעם ראשונה, במוחש, מה זה מחשבה, דיבור, מעשה, מחוברים. אז שהוא בתפילה, הוא ברמה חברים בתפילה, ושהוא בשיעור, הוא כולו בשיעור. מצד שני שהוא עם האישה, הוא רק איתה. שהוא עסוק במשהו, זה יכול להיות דקה.
אבל זה מיסוי מלא, וזה נקרא ביישוב. ואז ממילא מתיישב ליבו בתלמודו, כמחשבה, דיבור מעשה, שלושת לבושי הנפש, מחוברים במקום אחד על מתכונת אחת. בהצטרף, מכילה מי שרוצה להשלים את הפאזל, לבנות סדר יום מפורט, לפרוטרוט. גם בענייני גשם, גם בענייני רוח. החל מהשכמה ועד השינה, מפורט, כל מה שהולך לעשות ביום, ברמה של דקות. אז אולי שבועיים זה מעצבן מאוד, אבל לבנות משבצת לכל קוביה ביממה. יש משבצת, ואחרי שבועיים כאלו הגוף נהיה כמו מחשב. והאדם מתחיל לנהל חיים, הוא מקבל ערך לכל שנייה, ומפה הוא רק מתעלה. וזה הקניין ה-13 שהוא נקרא ביישוב. זה כן הוא השם, לעובדו בלב שלם, מחשבה, דיבור, מעשה, מחוברים ומאוחדים. ברוך אדוני לעולם, אם לא אדוני לעולם, ואמר רבי חנניה, שאומר, אז מה יקרה?